מחר פוגשים את הפועל חיפה. איך מתכוננים למשחק ביומיים הכנה? מבחינתנו, אפשר גם לשחק היום. אנחנו טריים, גופנית, ובמיוחד טריים בראש, ורעבים כבר למשחק הבא. האם את היכולת מהמשחק האחרון זה משהו שאתה מצפה לראות מחר, והאם נראה איזושהי רוטציה? היכולת שהמשחק האחרון זה, זה הבסיס שלנו, ואת הבסיס הזה אנחנו צריכים להביא לכל משחק. ולא משנה מי היריבה, ואני מצפה ליכולת כזאת פלוס. ערד, כמה חשוב לשמור על היכולת והמומנטום מהמשחק האחרון? קודם כל היה לנו חשוב לשנות את המומנטום ולחזור לנצח, והמטרה שלנו זה להשיג עוד ניצחון. אם מסתכלים על השבוע, שבוע עמוד של שלושה משחקים, שעוד יש לנו הפועל חיפה וביתר, כמה קשה זה לשמור על פוקוס בשבוע כזה? השבוע אנחנו באים מאוד מרוכזים, זה שבוע קשה, יש לנו שלושה משחקים, בטח יהיה רוטציות, הרבה שחקנים ישחקו, ואנחנו צריכים כל משחק לבוא מרוכזים ולצאת מהשבוע הזה עם הכי הרבה נקודות.